אהלן חברים, מה שלומכם? הפעם בטיפוגרפיה עברית נדבר על הגופן העברי לבה או לבי, שעוצב על ידי הצורף גיו לבה בשנת 1560 והופיע בספר תנ"ך פוליגלו של הדפס כריסטוף פלנטון בשנת 1572. אנחנו תכף נתחיל אחרי הפתיח הקצרצר הזה. בשנים 2010 עד 2012, שני מעצבים אמריקאים, מתיו קרטר וסקוט מרטין קוסובסקי, עיצבו גרסת חידוש דיגיטלית לגופן. אפשר לראות באינטרנט את הסרטון הנפלא שמציג רעיון עם קוסובסקי על תהליך העבודה. גיו לבה נולד בשנת 1525 בצרפת ונפטר בשנת 1595. הוא היה צורף אותיות לדפוס בלט, קוראים לזה חרט בספרות הישנה, או מה שנקרא באנגלית punch color, כלומר צורף אותיות שהתמחה בעיצוב וחיתוך גופנים עבריים, ערבים ולטיניים. מתיו קרטר הוא טיפוגרף מוכר מארצות הברית, ובין עבודותיו המוכרות אפשר למצוא גופנים לטיניים כמו תהומה, ורדנה, קרטר סאנס ובל סנטניאל. סקוט מרטין קוסובסקי הוא טיפוגרף, מעצב ויוצר ספרי הגות יהודית באנגלית ובעברית. הוא יוצר גופנים שמיועדים לפרויקטים ספציפיים, גופני בוטיק אפשר לומר, ועבודותיו הן ידועות יותר בקרב יהודי חן. אני לא חושב שהרבה מעצבים או סטודנטים מודעים לגופן הזה, שהוא היום כבן 452 שנה. הגופן אינו מופיע בסיקור הגופנים העבריים ההיסטוריים מן המאמר של רפאל פרנק משנת 1911 שנקרא על אותיות דפוס וגופנים. מצאתי בבלוג של עודד עזר קטע מצוטט מתוך מאמרו של דוקטור משה שפיצר משנות ה-50 כנראה, ואני מצטט: בין האותיות העבריות שנחקקו אז בולטות ביופיין אותיותיו של גוילילמוס, כך במקור, לבה הצרפתי. במשך 5 שנים, מ-1545 עד 1550, חקק לבה כמה מיני אותיות. בין כל אותיות הדפוס העבריות שנשתמרו לנו, נראות לי אותיותיו של לבה מוצלחות ביותר. תעודות מעזבונו מראות לנו כמה טרח למצוא דוגמאות טובות לעבודתו בכתבים של קליגרפים יהודים ובאלפביתות חקוקות שהיו לפניו. ואומנם הוא הצליח להעניק לאות העברית מן הסגולות המעולות של אומנות האות בזמנו. עידון וצלילות כרוכים יחדיו. וזה כמובן הציטוט מתוך מאמרו של דוקטור משה שפיצר, באדיבות עודד עזר. במובן מסוים, כפי שטוען קוסובסקי, לבה יכול להיות קלאסיקה עברית, הוא יכול להיחשב כקלאסיקה עברית, למרות שהוא לא תפקד כקלאסיקה שנים רבות, מכיוון שמתקופה מסוימת חדלו להשתמש בגופן הזה. מה שאני מנסה לומר זה
שייתכן שהגופן הזה היה בשימוש גם במאה ה-19, למרות שזה פחות סביר, אבל הוא לא היה בשימוש כאן בארץ. הקלאסיות של לבה נובעת מן האיכות הבלתי מתפשרת של הייצור, ואפשר לראות את זה אם מסתכלים בקלוז-אפ על האותיות. ביחס לגופנים אחרים שעוצבו לפני ואחרי לבה, כגון בומברג, אמסטרדם ושונצינו, האותיות המודפסות בתנך פולידור מתאפיינות בניקיון צורני, דיוק ופרופורציות טובות, שגם בסטנדרטים של היום יחסית היו יוצרות חוויית קריאה קולחת. אוקיי, הגענו לסוף החלק הראשון בסדרה, ובו סיפרתי על ההיסטוריה של הגופן ועל הנפשות הפועלות. הצטרפו אליי לחלק השני שבו אנתח את הגופן. Ha ha ha!